אחי, אז עשרה עשרה לעלות אחריי. קדימה, בואו. צלם אתכם. רגע, אחרי זה אני אשלח אותך. לא, לצד ההוא. בנות, איך אתם מרגישות? זה וואו של גשר, עדין. קדימה, לא, זה וידאו. זה וידאו. תעשה תמונה. חיוך. תודה. איזה פרפר צהוב מהמם, לימוני, איך קוראים לו, אתה יודע? פעם מזה היו עולים, זה חיל ההנדסה היה בונה כאלה. מה, אתה רוצה אחר כך לעבור לערוך? קרן, תחייכי. אני תמיד מחייכת. הנה, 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 הנה. הנה, הנה. ואני סוגר.